מה שתראו פה טבלה שאין כמותה, פשוט פילי פלאים. כן, לפני שנסביר מה רואים בטבלה, נגיד לכם מה מיוחד בטבלה. עוד טבלה שהמרחק בין אות לאות הוא השנה 5782. את האבנר ידוי שהביא את זה בחשוד החשמל במגזין שלו. ויכול להיות מה שתראו פה הרבה הרבה יותר. אם כן, מה אתם רואים פה? דילוג, כמו שהוא מצא, באלף כסלב. ומה שעשינו, חילקנו את הטבלה לשניים. כלומר, במקום שיהיה בין אות לאות 5782, חילקנו לשניים, אלא בשורה יש 2891, שזה בדיוק חצי, כן? בדיוק חצי מ-5782. כלומר, יש פה שורה הבדל, לא יאומן. אבל הדילוג הוא אותו דילוג. כלומר, בין אות לאות יש 5782. כן, אלו המילים בטבלה שמגיעות למספר הזה. כלומר, שהדילוג ביניהם 5782. השנה הזאת תשפ"ב, כן, תשפ"ב, שהטבלה עצמה בדילוג של תשפ"ב, אמנם, כן, לא יאומן, שתשפ"ב מופיע פה, בהגבלה שזה מאוד משמעותי. מה עוד יש לנו בדילוג הזה? אסתר, גם באלף לסמך תפרש, גם 5782. מה אסתר עושה פה? נסביר את כל זה מיד. גם עוד אחד מעודי, דרך אגב, פתחיה, ידוע. זה השם השני שלו. אם כן, יש לנו כבר אסתר, בדילוג של 5782. יש לנו את תשפ"ב, בדילוג של 5782. ואפילו את המשיח יש לנו גם, משיח בהגבלה, כי אנחנו בהגבלה כמובן, זה המשמעותי. מקביל לתשפ"ב, לעשר, גם משיח כל 5782. מה עושה פה הקליפה, קליפת התאומה של התאווה הידוע? בספרים כתוב בקבלה כנגד אסתר, אז היא מופיעה באמת בדילוג של חצי מ-5782. מעניין, גם מעניין. מה עוד משנה פה בטבלה? המלאקי אפילו, המלאקי בדילוג של 5782. אם כן יש לו המלאקי 5782, אסתר 5782, תשפ"ב 5782, ויש לנו את ה... משיח ב-5782. נו, מה עושה פה אסתר? מה עושה פתחיה פה? אם כן, לפני זה נסתכל גימטריה מעניינת. חנוכה, גם בטבלה מופיעים חנוכה ופורים. חנוכה ופורים, 425, משיח בן דוד עם הכולל, 425, יהדות, 425 והגאולה השלמה, שתהיה בהרבה אמינו גם 425. עוד היסוד ידוע בקבלה, שחנוכה ופורים, בעצם כנגד העוד, העודה של חנוכה והנצח של פורים, שני השוקיים, שני הרגליים, כן, שיעקב קיבל מכה בהם אותו, המלאך של עשיו. בכל זאת,
כל המהלך, מה שאנחנו אומרים לכם, זה דברים שמקובלים אמרו לי, מה, מקובל בשם מקובלים, אני לא יודע, קבלה, לא יודע אפילו מי הוא בדיוק, אני יודע את השם, אבל לא הייתי איתו ולא פגשתי איתו מזה שנים, הוא מתייחס לטבעות שלנו, ואומר שיש שם הרבה דברים חשובים. בכל זאת, בטבלה הזאת, הוא מסביר את הדברים, מה קורה פה. דבר ראשון, אני שמתי לב את תופעה מעניינת, שא' כסלו, דרך אגב חשוב לציין, כתוב בספרים שבראש חודש, נו נכנסנו היום לראש חודש, כן, א' כסלו, הוא בעצם ראש חודש, הוא ראש, והראש שלו הכל נמצא בו, כמו ראש השנה ידוע, כן, ככה שלמעשה כל מה שאתם רואים פה באלף כסלו, זה למעשה הפוטנציאל, הדברים שנמצאים בתוך אלף כסלו בראש חודש. ראש חודש ביום שישי גם משמעותי מאוד, יום שישי זה היסוד, יוסף, גם מאוד לא פשוט. בכל זאת, אז יש לנו את אלף כסלו פה בדילוג של, כן, אלף כסלו גם, בדילוג זה בית היסוד, א' כסלו, הוא בדילוג של 5782, ואחרים, התוספות, משיח, ותשפ"א, המלאכי, אסתר, תוספות, אבל היסוד הוא פה ככה שפשוט לא יומן, שהטבלה הזאת שמתרחסת לא' כסלו, שהדילוג 5782, יש בו את הדברים האחרים שקשורים, כן? דרך אגב, הפילי פלאים פה, שמופיע גם בשנה השביעית, והשביעית כתוב בלי יוד, שזה גימטריה, תף שין פי בית, ידוע, תף שין עין יוד שמונים ובית, תף שין בית, זה מופיע גם עוד פעם, למעלה אפשר לראות את זה עוד פעם, נאמר מה נוכל בשנה השביעית, עוד פעם גם בלי יוד, אותו דבר, לא יומן, כן, דברים פה על א' כסף תף שין פי בית, שזה שנה מעוברת, כמובן חשובה, בשנה שביעית. אם כן, מה עוד רואים פה בטבלה? אם כן, מה שרואים בטבלה פה, זה אני שמתי לב, ונראה שגם יש משהו, שהדילוג, אותו דילוג של 5782, יש לך כל ואב, מי שיודע, כל זה מידת השם. חסד, ואב זה גם אב, 72 גם גימת החסד, וגם י' כבב כה במילוי, מרמז על חסד, מפילי פלאים שמרמז שבאמת החודש הזה, שהשורש שלו, הראש שלו זה א' כסלו, ראש חודש, יש בו הרבה חסד, כלומר, מקווה שהשנה תהיה, אבל הכל כמובן, ועשיתם את כל מצוות השם, כל מצוותי, ועיתים קדושים ללכם, אני השם אלוקיכם, אמונה, תשובה, זה היסוד של הכל, כפי שרמב"ם אומר, אין ישראל אלא בתשובה. אם כן, מה עוד יש פה? מה הקשר לפורים? אז זה מה שאומרים בשם המקובלים, ומהירים באמת שבכל טבלה כמעט תמצאו את הקשר לפורים, במקרה הזה יש פה את אסתר, יש פתחיה, ואפילו פורים עצמו, כן? הפה של פתחיה זה פורים, לא יאומן. הקשר הוא, תשועתה מתה לנצח, התשועה של פורים תהיה לנצח, ונצטרך אותה, באמת, נצטרך אותה מעכשיו, יש לנו גם עכשיו את המן, המנאי, שגם מופיע פה, ואתה תכף נהיה את הכל, כן? גם, רוצה לחסל את ישראל כמו אמן, בדיוק כמו אז. הגמרא אומרת, אם ישראל לא עושים בתשובה, לא עושים תשובה ברצון, נעמיד עליהם, מלך קשה כאמן, ואומר הרמב״ם באמת, כן? אם ישראל לא עושים תשובה ברצון, יעשו זו תשובה, בגלל שהתורה הבטיחה כבר שיעשו תשובה. אז אומר הרמב״ם, יעשו תשובה, מי יודע בגלל מים, זה גבול 150, 1,000 הטילים בצפון והרקצת בדרום והמחבלים במרכז, או הפצצה אוטוטוט, היא מוכנה, עוד מעט. מי יודע, בכל זאת, ישראל יעשו תשובה, ככה רמב"ם מבטיח. אם לא ברצון, יהיו מוכרחים לעשות. בדיוק המצב שהיה בפורים,
גם אז היה אמן, יש אמן האי, אז הארי הקדוש אומר, שהאמן נקרא אמן בגלל שהאותיות שלו, אותיות של גבוהות חזקה ביותר, ממנון ממן צפח, ממנון, ואי, חמש הגבוהות, ואמן האי אותו דבר, כן, יש לו את האלף, והיו, בכל זאת יש להם אמונה. בכל זאת, המעניין ביותר, שזה באמת הקשר, מדוע בטבלאות, שיש בהם גם קשר לגאולה, למשיח שנה השביעית, עם אליהו, מופיע עם באמת הדמויו של פורים, אסתר, תחיה, ופורים עצמו, גם כורש מופיע פה. בכל זאת, כן, כל זה ישועה, מעניין, יש פה ישועה, שעותם על הנצח, אם אתם רואים פה את הישועה, כן, שעותם על הנצח. אם כן, הקשר ברור לפורים, וידוע, כתוב בספרים שהכוחות השליליים של אמן ואשתו יונקים מהקליפות, הסם שרוצה לסמות עיני קהל בעולם, שזה גם השמאל, גם כוח שהוא נגד התורה, נגד הקדושה, מה שיש לנו היום, ממשלה, כן, של שמאל, כן, שעושה שמאל, לא רוצים שבת, לא רוצים זה, רוצים מתירנות שיהיה הכל מותר, לא. בכל זאת, הסם זה הזכר, והמיילל הזה זה הנקבה, ועל זה מתפללים כל 18, 20 מיסן יגון והנחה, ובסידורים הספרדים כתוב אפילו למעלה את השם של המייללת, והסם, יגון והנחה, נו, זה השורש של כל הצרות של עם ישראל, עבירות של תאוות, של לצערנו פגיעה בצניעות, בתרה, בקדושה, זה נותן כוח למייללת, חוסר אמונה, חילולי שבת וזה, נותנים כוח לסמה, לשמאל, לסם, כל השניים גם מופיעים, כל זאת, מה, הקשר מאוד מעניין, כן, זה יהדות, זה משיח בן דוד, זה הגאולה שתלויה בשמירת המצוות. אם כן, זה מה שיש לנו פה, כן? כמובן שהכי חשוב שיש לנו את החנוכה, כמובן. אבל זה העניין של החנוכה והפורים, שבעצם שני, זה, שמשלימים זה, זה הנצח והעוד. כן, רגל ימין, רגל שמאל, כדי ללכת טוב צריך על שני רגליים האלה, וזה היהדות. זה יכול להיות הפילי פלאים זה, ושזה מופיע פה בצורה מעניין ביותר. וגם האמן של היום מופיע פה, אמנאי, עם האיראן, איראן, עם אז איראן זה פרס. הם עברו את הנאצים, נצאו את ה... לקחו את האריאן, שהגצה הנאצי, הארי. יכול להיות, יש לנו את המן של היום המנאי, יש לנו את זה, המלאקים, זה המלאקים, מהם שרוצה ללוק את ישראל ככלב. המלאק זה גם רחמי, גם גשמי, כמו שיש לנו היום איראן, חיזבאללה, וגם יש רוחני, כן, המלאק רוחני, כך אומר החפץ חיים, על אותם יהודים שחטפו יהודים, ילדים לצבא, ומניח בלזיכר זה נעמו לרקים, הוא אמר, אני ברור לי שהם המלאקים, כלומר גם יהודי יכול להיות הערב רב, גם יכול להיות המלאק, התפירות, ויש לנו היום את הערב רב, נו, יש לנו ממשלה של ערב רב. בכל זאת, הפילי פלאים זה, כפי שאמרנו, שרואים פה בצורה כזאת, יש 582, את כל התופעות, את א' כסלו, את המלאקי, את תבשין פי ב', את המשיח, את אסתר, תשאלו כל מתמטיקאי מה הסטטיסטיקה, ויצחק, כמו שאמרו לי, צוחקים, תופעה כזאת של הגבלה של זהו. ותמיד אני אומר שהתוכנה הזאת שאני משתמש בה היא של דוקטור רוטנברג, אלכסנדר רוטנברג, שהוא גם אדם שבא מרוסיה כמו פרופסור איפס, וכשפרופסור איפס ראה את התופעה הזאת, בדק אותה מסע שזה ברור, תורה משמיים, כפי שראינו, לא יאומן, והוא אומר שיותר מסטטיסטיקה, מה שחשוב זה, אם זה מינימלי בתורה, אם זה פגישה הכי טובה, אם זה הגבלות, כן, כמובן. ככה שיש לנו טבלה
שלדעתי פילי פלאים, ממש פילי פלאים. והשנה השביעית גם מופיע פה, הכל מופיע פה, וחנוכה ופורים מופיע פה, שיח מופיע פה. כן, ללא ספק אנחנו רואים פה, דרך אגב, אסתר מופיע עוד פעם פה, דילוג די קטן אסתר, ואסתר, דרך אגב, מעניין שאסתר מופיע פה, פה אפרים, דרך אגב, מתאים עוד למה שאמר גם לבילנה, שאסתר היא בבחינת משיח בן יוסף, אפרים, מי שעוזר לישראל, הוא בבחינת משיח, משה קורש, נקרא גם משיח השם. יש לנו את חנוכה, את פורים, יש לנו את הסיפור כולו של השנה שלנו, התקווה שלנו ישועה, ישועה, שלנו תשועה, מכל הצרות הנוראות שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, גם צרות רוחניות וגם צרות גשמיות, נו, זה מה שיש לנו היום בארץ, גזרות נוראות נגד התורה, המעמלק הרוחני, יש לנו את הטילים, את הכל, את מאותו תורה, פצצה עוד מעט תהיה מוכנה, ממש במצב מאוד לא פשוט. כן, כל זה, אתם רואים פה תוכנה שכבר רבנו בחייא לפני 800 שנה, אמר יש קודים בתורה, כלומר דילוגים, הוא מביא שם בספר בראשית, כבר הבאנו את זה, את הסוד של המולה של הירח הראשון בדילוג אותיות, 42 הרבית הרש דלת, כן, הבאנו את זה, בראשית הוא מביא את זה ש... האותיות בית A, ריש, דלת, שמופיעות מאות בראש, מהבית של בראשית, כל 42 אותיות, כמו על הבכוח, מעשה בראשית, זה הדילוג, זה המולד הראשון, שהיה בית ביום שני, A, בשעה חמישית, וריש, דלת חלקים, זה פילי פלאים, זה אחת הוכחות של המשמיים. ככה מדברים פה על דברים מאוד לא פשוטים, בהוכחות ברורות ש... תורה משמיים, וזה באמת ידוע שרב פישר ואחרים מאוד מאוד עדים לפרסם את הדילוגים, את הקודים, בגלל שזה אפילו מופיע פה קודים, תורים פה קודים גם מופיע. קודים, בכל זאת, טבלה מעניינת, משמעותית ביותר, פשוט התופעה הזאת, שחמש הופעות של מילים, בדילוג של השנה 5,722, רחוק מלהיות מקרי, כן, א' כסלו, תשפ"ב, משיח, המלאכי, אסתר, ואפילו המייללת, הקליפה הזאת, היא מופיעה בחצי, אבל מופיעה באופן כזה שאפשר לקרוא, והכל בשנה השביעית, אם כן, ניתן השם באמת שנזכה, לביאת משיח, מיליהו, ואמונה, אמונה, זה העשר של הטבלאות, להראות שהכל בתורה, שכפי שחזל אומרים בראשית בתורה, שנקרא ראשית ברא השם את העולם, והגאון מווילנה בספר, בספר זה סניות המביא, שמה שהיה, הווה ויהיה, הכל בתורה, כל פרק קטנטן ביותר, וברוך השם עם הגילויים החדשים, ואת המחשב, מתגלים הדברים ה... נפלאים האלה. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית, חשובה ביותר ואקטואלית מאוד לימים אלה.